דני פנטום וטימי טרנר הם אותו אדם? האם תיאוריית ניקולודיון שמשגעת את הרשת שנים סוף סוף קיבלה מענה מהיוצר בכבודו בעצמו? Is the theory true where people say that Danny Phantom is just Timmy Turner but older? Well, that's a very interesting question. I'm not saying it's not possible. בואו נקפוץ הישר אל תוך התיאוריה. מה קורה גובלינים? וטוב שחזרתם לערוץ שלנו. גובלינגיק כאן אומר, האם חשבתם פעם על הקשר בין טימי טרנר לדני פנטום? כי היום אנחנו צוללים עמוק לתוך התיאוריה שמדברת על איך טימי טרנר עשוי להיות בעצם דני פנטום. אז הסדרות דני פנטום וכתם של הורים הם שתי סדרות אנימציה מעולות מבית ניקולודיון. לכל סדרה יש את הדמויות, העלילה והסיפור הכללי שלה, אבל מה אם יש קשר בין השתיים? בוטש הרטמן הוא אדם מוכשר בטירוף, והדבר המיוחד הוא שהוא האחראי על הכתיבה של שני הסדרות האלו. אז האם הרטמן השאיר לנו סימנים לכך שהתיאוריה הזו נכונה? בעיקרון, כל ביסוס התיאוריה הזו מתמקד בקו העלילה הזה. לפני שטימי טרנר הגיע לגיל 13, הוא ביצע משאלה אחת אחרונה. משאלה אחרונה לפני שהאפיות שלו ילקחו ממנו. משאלה ששינתה את העולם. משאלה שהפכה אותו לדני פנטום. טוב, לא בדיוק, כי זה הסוף. טימי הפך לדני, אבל בואו נחזור קצת אחורה. אז המשאלה האחרונה שטימי ביקש הייתה להיות גיבור על עם כוחות על, וכך הוא יוכל להציל את העולם. לפחות יהיה לו כוחות עכשיו שהולכים לקחת לו את הפיות שלו. העניין הוא שהמשאלה הזאת השתמשה וגרמה ליצירת מציאות חדשה, מציאות שבה הוא הופך לאדם אחר יחד עם הרבה מהדמויות שאנחנו מכירים מקסם של הורים שנהפכים לדמויות מדני פנטום. אז במציאות החדשה טימי גדל והופך להיות דני, צ'סטר גדל והופך להיות דש, טריקסי גדלה והופכת להיות פולינה, ורוניקה הפכה להיות סטאר, טודי גדלה ונהפכת להיות סם, איי-ג'יי גדל ונהפך להיות טאקר, מרק רוקר נהפך להיות ולאד, ויקי הופכת להיות אחותו של דני, ג'אז, ההורים של טימי נהפכים להורים של דני, ועולם הארוחות של קסם של הורים נהפך לגוסטון במציאות הזו בדני פנטום. אז כן, זה נשמע מאוד מוזר, אבל תנו לי להסביר. מלבד התמונה הזו שמחזקת את כל העניין הזה, יש ממש הוכחות בתוך הסדרה. באחד הפרקים בקסם של הורים, ההורים של טימי נהפכים לציידי רוחות. נשמע לכם מוכר? כי בסדרה של דני פנטום ההורים שלהם ציידי רוחות. אבל אולי לצירוף מקרים? אז לא, כי העניין והחלק היותר מטורף הוא שאפשר לראות באחד המסכים שלהם את דני פנטום עם כיתוב של מבוקש עליו. אם זה לא אומר לכם משהו, כאילו ברור שאפשר להגיד שכל הסימנים והדברים האלה הם בדיחות פרטיות של היוצר איתנו הצופים, אבל מה אם זה בעצם יותר מזה? מה אם הבקשה של טימי יצרה סיבוך כל כך גדול שהוא וכל האנשים שקשורים אליו נשלחו להתקיים במציאות כל כך רחוקה ומסתורית שאפילו יורגן לא יוכל למצוא אותם? אחרי הכל, בפרקים של הסדרה קרה הרבה פעמים שטימי עשה בלגן רציני, אך יורגן תמיד הצליח לתקן את זה. אבל מה הפעם הוא לא יכול לתקן את זה, כי למציאות הזו הוא לא יכול להגיע, ובגלל שהכל כל כך מוזר שם ולא הגיוני, כל הרוחות שמגיעות מהפורטל הם בעצם פיות או יצורים שיורגן שולח, כי הוא בעצמו לא יכול להגיע לטימי, כלומר לדני. כי טימי טרנר לא סתם מתחבא ביקום של דני פנטום, הוא בעצמו יצר את היקום הזה, הוא הפך את עצמו לילד בשם דני פנטום. עכשיו, האם טימי שעכשיו הוא דני זוכר את החיים הקודמים שלו? ולמה שטימי יעשה את זה? למה הוא כל כך מפחד מהחיים שיהיו לו אחרי שוונדה וקוזמו כבר לא יהיו אותו? אז התשובה שלנו אולי מסתתרת בקסם של הורים עונה 3 פרק 21. בפרק הזה אנחנו מבינים שלמרק רוקר היה פיות שהיה ילד, ולא סתם פיות. וונדה וקוזמו היו סנדקי הפיות שלו, ולאחר שעבר את הגיל הם נלקחו ממנו. העניין הוא שמרק רוקר בתוכו תמיד זכר אותם, וזה מה שגרם לו להשתגע ולהיות כל כך אובססיבי לפיות בכללי. כי למרות שגרמו לו לשכוח מהכל, בתוך תוכו איפשהו הוא זוכר עדיין את הפיות, וזה מה שגורם לשיגעון שלו. טימי ידע את הסיפור הזה ופחד על מוות שזה גם יקרה לו. טימי פחד שהוא גם הולך להשתגע, ולכן הסיפור הזה הוא אחד מהאופציות ההגיוניות ללמה טימי עשה את הבקשה המוגזמת הזו. טימי מפחד לגדול ולהיות מרק רוקר. אבל למה שטימי ילך כל כך רחוק? התיאוריה הזו ממש מוגזמת. למקרה שזו כנראה התגובה שלכם, אני רק אזכיר לכם שטימי כבר עשה דבר חמור וקיצוני כזה בעבר. בעונה השמינית של קסם של הורים יש פרק שנקרא המשאלה הסודית של טימי. בפרק הזה אנחנו מגלים סוד מטורף שטימי הסתיר ממועצת הפיות, מיורגן ואפילו מוונדה וקוזמו. אנחנו נחשפים לסוד ומגלים שטימי ביקש מקוזמו משאלה סודית. טימי ביקש שהוא וכל שאר העולם אף פעם לא יזדקנו ושכולם יישארו באותו הגיל, וכך טימי יוכל להישאר בן 10 ולא יצטרך לחשוש מלאבד את הפיות שלו. בנוסף לזה, טימי גם גרם לקוזמו לשכוח שהוא עשה את זה בעזרת משאלה. אחרי שמביאים את טימי לקצה, טימי מתוודה על כל הדבר הזה. מועצת הפיות ואנחנו מגלים שהמשאלה הזאת קרתה לפני 50 שנה, וטימי שמר כל הזמן על זה בסוד. אם זה לא מטורף, אני לא יודע כבר מה להגיד לכם. הנה, צפו בקטע בעצמכם כתזכורת לדבר המשוגע אבל לא כל כך טוב הזה. Somehow, Turner got around the rules. Hold on a second.
make a secret wish. Cosmo doesn't remember granting it because I wished he'd forget. Turner, what did you wish for? Okay, don't be mad, but I secretly wish that everyone would stop aging so that I could stay 10 years old and keep my fairies forever. What? When did you make this wish? 50 years ago. בכל אופן, הזכרתי לכם את הסיפור בפרק הזה, כדי שתבינו שטימי אכן יכול ללכת רחוק עם המשאלות שלו אם הוא רוצה, וככל שזה נוגע לאיבוד הפיות שלו, הוא יעשה הכל. דבר נוסף שיחזק את התיאוריה הוא פרק הקרוס אובר. אז בואו נדבר על זה. כן, אז לכן יש פרק קרוס אובר, שבו הדמויות אשכרה נפגשות, והפרק הזה נכתב כמובן על ידי הרטמן, שנזכיר שהוא הכותב של קסם של הורים ושל דני פנטום. בכל אופן, פרק הקרוס אובר נקרא פנטום מוזר למדי, ושם שני עולמות נפגשים. בפרק הזה, טימי מבקש משאלה מוונדה וקוזמו שהרוחות יהיו אמיתיות. המשאלה הזו מובילה אותו בעצם לפגישה בלתי צפויה עם דני פנטום. העניין הוא שפרק הקרוס אובר הזה הוא חלק גדול בתיאוריה, כי לפי רבים יש רמזים מדהימים בפרק הזה שמצביעים על קשר עמוק יותר בין דני פנטום לטימי טרנר. עכשיו, כמובן שתשאלו את עצמכם, רגע, איך זה הגיוני? איך טימי ודני נפגשו עם אותו בן אדם? אז זה בדיוק הקטע. כפי שציינתי בתיאוריה, טימי יצר מציאות שונה לגמרי. הוא לא החליף את המציאות הקיימת, אלא יצרה חדשה, ולכן עדיין קיימת מציאות שבה טימי טרנר קיים. טימי בן ה10 קיים, יחד עם החברים שלו והפיות, ההורים שלו, עולם הפיות, ובעיקרון כל המציאות של קסם של הורים. טימי העתידי יחשוש מאיבוד הפיות, ולכן הוא יבקש משאלה, וזה מה שיהפוך אותו לדני פנטום וייצור את המציאות. זה בעצם סוג של פרדוקס. תנסו שנייה לחשוב על זה. עכשיו, החלק הטוב ביותר בתיאוריות מעריצים הוא הדיונים הגדולים שהם מעוררים. צפיתי בכמה דיונים כאלה, ובאמת שהרבה ממש מאמינים שהתיאוריה הזו אמיתית, וזה כל הסיפור. כמובן שיש גם הצד השני, כאלה שממש מתכחשים לגמרי ואומרים שהכל זה שטויות. אבל בין אם אתם קונים את התיאוריה הזו או לא, זה ללא ספק רעיון ותיאוריה ממש מגניבה שכיף לחקור. אז תגיבו לנו למטה בתגובות איזה צד אתם, האם אתם מאמינים לתיאוריה הזו או שפחות. נשמח לראות ולקרוא דיונים שלכם. אז אם הגעתם עד לכאן, תגיבו #קוזמו בתגובות ונסמן לכולכם לב. תכתבו לנו גם למטה איזה סדרה אתם יותר אוהבים, קסם של הורים או דני פנטום. רק נזכיר שיש לנו עמודי אינסטגרם וטיקטוק, ואם עדיין לא עקבתם, נשמח שתעקבו. אז בסדר גובלינים, אני הייתי עומר וזה היה הסרטון שלי היום. מקווה שנהנתם. אל תשכחו לכתוב למטה איזה סדרה אתם יותר אוהבים. וכמובן, אם אהבתם תעשו לייק, ואם ממש אהבתם תעשו סאב. ואם אתם רוצים להתעדכן על כל סוג חדש שעולה בערוץ, פשוט לחצו לפעמון. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.